לומבו. מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גדר מיקי לומבו, והיום אני רוצה להראות לכם את ארטוריה מיני פיוז רקורדינג פק, חבילת האולפן של ארטוריה שמכילה בעצם את כל מה שאתם תצטרכו בשביל להתחיל להקליט ממש עכשיו, אם אתם רוצים לעשות מוזיקה או אם אתם רוצים להפיק פודקאסט באולפן הביתי. חבילת מיני פיוז רקורדינג פק מכילה כרטיס קול מקצועי, אוזניות אולפניות, מיקרופון איכותי שמגיע גם עם שוק מאונט וגם עם פופ פילטר, חבילת תוכנה, את הקבלים שאתם צריכים, והדבר היחיד שאני יכול לחשוב עליו שאתם צריכים בעצם להוסיף מעבר למה שמגיע בחבילה, זה סטנד למיקרופון. בואו ונעבור על כל הדברים שמגיעים בתוך החבילה, חבילת ארטוריה מיני פיוז רקורדינג פק. הדבר הראשון שאפשר לראות כאן זה הכרטיס קול, במקרה הזה בחרתי באחד בצבע שחור, החבילה קיימת גם בשחור וגם בלבן, וזה מאוד תלוי במה שיש כרגע במלאי. הכרטיס קול הוא מיני פיוז 2, הכרטיס הנמכר ביותר של ארטוריה, עם שתי כניסות גמישות שאתם יכולים לחבר אליהן גיטרה או מיקרופון לכל אחת מהכניסות האלה, או כמובן מקור בעוצמת ליין, כמו סינתסייזר או פסנתר חשמלי, כפתור לשליטת עוצמת הכניסה, כפתור גדול לשליטת עוצמת היציאה עם מיטרים בלדים, כפתור הפעלת מתח פנטום, אם תרצו לחבר מיקרופון קונדנסר כמו זה שמגיע לכם בחבילה, עוד כפתור שמאפשר לנו דיירקט מוניטורינג, ואנחנו יכולים לבחור בעצם באופן הדרגתי בין מה שמגיע מהמחשב שלנו לבין מה שנכנס ממש ממש אל הכרטיס עצמו, ויציאת אוזניות עם שליטת עוצמה נפרדת. בחלק האחורי של הכרטיס אנחנו יכולים למצוא פה שתי יציאות בחיבורי TRS, עוד כניסה ויציאת מידי בחיבורי דין, מפצל USB שמאפשר לכם בעצם לחבר לכאן מקלדת או דיסק און קי או דונגל כזה או אחר, ולחסוך בעצם פורט אחד במחשב שלכם, וכדי לחבר את הכרטיס אל המחשב כמובן שתקבלו גם כבל שהוא USB-C ל-USB-A כמו שאתם יכולים לראות כאן. המיקרופון שמגיע במיני פיוז רקורדינג פק הוא CM1 מיקרופון קונדנסר קרדיואיד, כלומר נועד לקלוט בעיקר את מה שקורה לפניו, הוא מיועד לשירה או להקלטת כלים, ותשימו לב שהוא מגיע לא רק המיקרופון עצמו שנראה יפה ומעוצב לכשעצמו, הוא מגיע גם עם שוק מאונט, עם בולם זעזועים שנועד בעצם לבטל רעשים מכניים בזמן ההקלטה שלכם, ועם פופ פילטר. אלה שני דברים שבדרך כלל מוכרים לכם אותם בנפרד ומגיעים בתוך החבילה, ואי אפשר להתעלם גם מהעיצוב היפה ומהאפשרות שלכם כמובן להבריג את המיקרופון הזה על כל סטנד מיקרופון סטנדרטי. וכמו בכרטיס קול, גם כאן אתם מקבלים את הכבל שאתם צריכים, כבל מיקרופון איכותי, XLR ל-XLR, ממותג על ידי ארטוריה, באורך של 3 מטר, שיאפשר לכם לחבר את המיקרופון אל הכרטיס. ועכשיו נדבר על האוזניות, אוזניות מדגם EF1, האוזניות האולפניות שמגיעות בחבילה. האוזניות האלה מאוד מאוד נוחות לשימוש, יש להן, הן בעצם מרופדות עם ספוגים מאוד מאוד רכים על האוזניות עצמן וגם על הקשת ראש. אם אתם יכולים לראות, הקשת ראש גם מכילה את הלוגו של ארטוריה, יש גם את הלוגו של ארטוריה כאן, אני לא יודע כמה תצליחו לראות אותו. האוזניות האלה בעצם מונעות זליגה בזמן ההקלטה, תוכלו לעשות בהם שימוש גם בזמן ההקלטה וגם לאחר ההקלטה, אם תרצו לערוך למשל. האוזניות מגיעות עם מחבר 6.3 מילימטר, שאתם יכולים כמובן לפרק את המתאם שמגיע איתו, ולעשות שימוש בחיבור של 3.5 מילימטר, ולחבר אותן בעצם לכל מקום שתרצו. עוד חלק שהוא אמנם לא פיזי, אבל בלתי נפרד מחבילת ארטוריה מיני פיוז רקורדינג פק, זו חבילת התוכנה. אז מה תקבלו בחבילת התוכנה? תקבלו את תוכנת היצירה וההפקה Ableton Live Lite, את Analog Lab Intro, שהוא כלי שמכיל אלפי פריסטים וסאונדים מהכלים המעולים של ארטוריה. תקבלו גם את הפלאגין גיטר ריגל E של Native Instruments, ועוד 4 פלאגינים מלאים, כאלה שנמכרים בנפרד בהמון כסף, 4 פלאגינים של ארטוריה, אלה אפקטים מאוד מאוד איכותיים, שנמצאים גם בחבילה הזו. ואם כל הכלים האלה לא מספיקים לכם, תקבלו גם 2 מנויים זמניים לשני שירותים מאוד מאוד פופולריים. הראשון הוא ספלייס, שירות הדגימות הגדול בעולם, והשני הוא אוטוטיון אנלימיטד, מתקן הזיופים המפורסם של אנטארס. אז אם אתם סטודנטים למוזיקה, מפיקים פודקאסט או סתם חובבי מוזיקה שרוצים להקליט בבית, החבילה הזאת בעצם מכילה הכל באיכות מצוינת ובמחיר נוח מאוד. לעוד פרטים, מחיר ואפשרות הזמנה, בואו לאתר של קילומבו. Music, technology, fun.